מי שירצה יוכל לראות את זה אחר כך. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה כאמור בשביל הפתיח, עבור אלה שרואים את ההקלטה, אנחנו במפגש שבעצם נבאר בעברית את המפגש שהתקיים באנגלית אתמול עם מייסדי החברה ואנשי מפתח בפאנק פנדה, בשביל להבין את העוצמות של ההזדמנות הייחודית הזאת. אני אעשה share screen ואנחנו נתחיל. את יכולה לסגור לי את הרמקול? אני לא מוצאת. אוקיי, שומעים אותי? כן. יופי. טוב, אז אתם מצליחים לראות את המסך שלי של כן, אבל זה קטן. הסרטון שעולה. האמת, שטות, כי כבר העליתי את זה פה. אוקיי, טוב, נתחיל וכל כמה דקות אני אעצור, נתרגם ונמשיך הלאה, בסדר? אם אתם רוצות להצטייד באיזשהו דף ואת ככה לכתוב לעצמכם נקודות חשובות מהפרויקט הזה, אז בבקשה, נשים את זה על מסך גדול יותר כדי שתוכלו ליהנות. המבטא של מרקוס שוברט הוא מבטא של אוסטרלי, לי באופן אישי, למרות שאני המון שנים חיה בארצות הברית ויש סביבי המון אנגלית, עדיין אני צריכה להתאמץ קצת יותר בשביל להבין את האנגלית האוסטרלית, אז אני מניחה עבור אנשים שביום יום שלהם לא חשופים כל כך לאנגלית, זה מאתגר יותר, אבל זה בסדר, אנחנו נשמע ונדבר על זה. Okay, everybody, welcome. Marcus Schubert coming to you from the Gold Coast in Australia. We've still got more people joining us, so if you're watching the presentation on the recording, welcome. We've got people on from all over the world anticipating some exciting updates. אתם לא מצליחים לראות את לא, אני רואה תמונה עומדת. אוקיי, שנייה, אז אני אעשה... כן, גם אני לא, אוקיי. רגע. אוקיי, מצליחים לראות את מרקוס שוברט? עכשיו רואים, כן. אוקיי, אז נתחיל מההתחלה, בבקשה. Okay, everybody, welcome. Marcus Schubert coming to you from the Gold Coast in Australia. We've still got more people joining us, so if you're watching the presentation on the recording, welcome. We've got people on from all over the world anticipating some exciting updates, and we have a absolutely jammed pack update coming to you guys. אז הוא מברך את כולם, כאמור היה מפגש בינלאומי, אנשים מכל הגלובוס באמת היו שם, נתן ככה כמה דקות, והוא מאוד מרוגש לקראת המפגש הזה היום, יש עדכונים מאוד מרגשים, והוא בעצמו ממש מתרגש לקראת מה שיהיה היום במפגש. Before I hand over, we've actually got 3 VIP guest speakers for today. אז היום יש 3 דוברים מכובדים שבמיוחד במפגש היום, שהוא מאוד שמח שהם מגיעים, והוא יציג אותם. And I'm going to be going through and giving you the actual date for the marketing campaign to... הוא ייתן לנו גם את התאריך המדויק של הקמפיין השיווקי, הבליץ השיווקי. Start, going to give you the date for the actual PPM listing to happen. ייתן לנו בדיוק את תאריך ההנפקה של המטבע. But before we do that, actually let me push up the presentation so you can just visually see what we will be covering today. אז לפני שהוא ייתן לנו את זה, אז הוא יעלה עכשיו כמה נקודות חשובות למה שהם הולכים לחסות היום במפגש. And then I just want to, I guess, take us back to where we've come from. So today we will be covering the Panda app 2.0, the updates for where that is and where... אז היום נחסה את העדכונים לגבי הגרסה 2.0, שזאת בעצם גרסת הבנטלי, הגרסה שתצא לעולם. שלושת הדוברים החשובים. We're about to go with it, the 3 VIP speakers. We're going to talk about the Panda Blitz marketing date and also the PPM token. אז כאמור גם שיווק
הקמפיין השיווקי הייחודי וגם על הפנקק ליסטינג. הפנקק זאת הפלטפורמה להנפקה, זאת הבורסה של המטבעות הווירטואליים, ששם הם ינפיקו את המטבע של ה-PPM, של הפנדה. Listing on Pancake. But, you know, before we just get into that, I just want to let you guys know that we're extremely proud of where we are with this project. I remember Albert and I sitting down looking and talking about how we were going to bring this project to market back in July last year. לפני שמתחילים, הוא רוצה לומר שהם מאוד מאוד גאים בהישגים שלהם עד כה. בסך הכל רק ביולי האחרון, ביולי האחרון, הם עוד דיברו על איך הם בכלל הולכים להביא את הפרויקט הזה לקמפיין שיווקי. Of course, we brought out the beta app. We've had over 550,000 people download the app. כאמור, הם הוציאו לאור את האפליקציה בשלב הבטה טסטינג, שהיו על זה, כמה הוא אמר? 550,000 הורדות של האפליקציה בשלב הבטה טסטינג. We've now built a brand new app with the highest military grade encryption, which is הם בנו עכשיו אפליקציה חדשה עם רמה הכי גבוהה של אבטחת מידע. now on the Google Play Store. People are downloading it. וזה בחנות הגוגל, אפשר להוריד את זה, כמובן האנדרואיד. Using it, they're excited about it. And literally in the next 24 to 48 hours, you'll see it in the Play Store for Apple as well. אז בעוד 24-48 שעות אנחנו נראה את זה גם בחנות האפליקציות של אפל. And you know, during that time, the people who have helped us during this beta phase have been handsomely rewarded with PPM tokens for downloading. האנשים שעזרו וקידמו את הפרויקט הזה בשלב הבטה טסטינג, בעצם באופן נדיב מאוד תוגמלו על ידינו. Downloading a free app and sharing that free app with their friends. And that's been a pioneering phase, and the people who have... זה היה שלב חלוצי, ואנחנו מעריכים מאוד את כל מי ששיתף חברים שלו באפליקציה החינמית הזו. Earned tokens during that time have earned rewards, which for some of people are going to be in the tens of thousands, if not hundreds of thousands of dollars. תוגמלו באופן נדיב כאמור, וחלק מהאנשים יוכלו לראות הסימונים בסדרי גודל של עשרות אלפים ואולי אפילו מאות אלפים כבר בשלב הזה של הבטה טסטינג. Now, during the shutdown time, it's been longer than we've expected. It's been a number of weeks transition. ההורדה של האפליקציה והתקופה הזאת של השיתוק הייתה ארוכה ממה שציפינו. זה הפך להיות מספר שבועות. From the beta app to the 2.0. And during that time, we have continued every 30 minutes to reward those people who have built a Panda Pal circle. Now, למרות שהאפליקציה הושתקה, כל התקופה הזאת שהאפליקציה לא פעלה, עדיין כל האנשים הללו שנרשמו ועזרו לשתף, אנחנו תגמלנו אותם כל 30 דקות באסימונים. You guys don't see those rewards right now, but as you upload the new app, you're going to start to see the wallet sinking over the coming days, and you're going to see rewards that you have earned during the last few weeks where you've absolutely done nothing. אז אתם עדיין לא רואים את זה, אתם תורידו את האפליקציה, ואז זה ייקח כמה ימים עד שהארנק יסתנכרן, ואתם תתחילו לראות תוך כמה ימים את הארנקים שלכם עם הסימונים עבור תקופה שאתם בכלל לא עשיתם שום דבר עם האפליקציה. And to me, that's really mind-blowing. And I don't mean to toot our own horn here, but could you imagine during the pandemic that you were a frequent flyer of a airline that was your favorite, and you had frequent flyer points every time you flew on that airline? And could you imagine that airline had been grounded because of COVID for 2 years? But could you imagine that airline kept paying you frequent flyer rewards every single day that airline was grounded through things that were totally outside of their control?
אז אותו, זה פשוט מדהים הסיפור הזה של התגמול, כיוון שדמיינו לכם שאתם במועדון של הנוסע המתמיד, איזושהי חברת תעופה, וחברת התעופה הושתקה למשך 2 בגלל הקורונה, בגלל סיבות שממש לא תלויות בחברת התעופה, ועדיין היא תתגמל אתכם בנקודות של נוסע מתמיד, למרות שלא עשיתם שום דבר ולא טסתם לשום מקום. And could you imagine that airline continued to pay you frequent flyer rewards, not only for the days that you were grounded, but for all of your friends that you had introduced to that airline? And could you imagine that those rewards, you didn't have to wait? לא רק שתהיו מתוגמלים עבור הזמן שאתם לא טסתם, אבל גם עבור הזמן שהחברים ששיתפתם אותם לא טסו. And that's use them on flights if you wanted to fly and when you could fly. In fact, those become worth real dollars that you could spend on anything you wanted in your entire life, because that's exactly what we've done over the past few weeks during the time that we've been moving from the beta app to the 2.0 app to the 2.0. אז זה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מתגמלים, אבל לא במיילג' אלא בסימונים שהם באמת שווים כסף. 2.0 new version is we've continued to pay these rewards every 30 minutes for those of you who were with us and helped us to actually test this beta version of the app. So that's exactly what we've done. בעצם תגמלנו אנשים שעזרו לנו לבדוק את האפליקציה בשלב של הבטה טסטינג, זה מה שעשינו בעבר. And I want to say thank you to all of you, and I'll tell you what, where we are and where we've come to is nowhere near as exciting as where we are going and where we will be in the coming days, weeks, months and years to come. אז הוא רוצה שוב להודות מאוד לכל מי שנתן אמון והיה שם, וזה שום דבר, הוא אומר, לעומת מה שמצפה לנו בימים, בשבועות ובחודשים הקרובים ביחס לפרויקט הזה. So with that, I want to just show you guys, I guess, where we are and then hand over to our first guest speaker for today. אז הוא נותן לנו עכשיו סקירה על תמונת מצב איפה אנחנו נמצאים היום, ואז הוא יעביר את המיקרופון לדוברים האורחים. So where we are is very exciting. You know, we've actually started out the token pre-sale at 10 cents, sold through the 10 million tokens to take it to $1. We extended the pre-sale. We're now at $1.19. אז כאמור, התחילו את המחירה של הטרום הנפקה של המטבעות. למי שמעוניין לרכוש מטבעות פנק פנדה, זה התחיל ב10 סנט למטבע, והגיע ל$19.25, מכרו כבר מעל 10 מיליון מטבעות, יש מעל 87, כמעט 88,000 חוות שנפתחו. And over 87, almost 88,000 people have pre-registered on the Punk Panda farm, which is now a brand new website. Most of you guys have seen it. We're extremely proud of it. You're going to get to see a bit more about it on today's call. And you know what? During that time when we launched the token at 10 cents, Bitcoin was at $62,000. So those people who have believed in this project, they've believed in us, are going to be rewarded extremely handsomely. אז קודם כל לגבי החווה, אנחנו חנכנו חווה חדשה, עם נראות חדשה, ואנחנו נדבר על זה עוד קצת, וכאמור הביטקוין היה שווה $62,000 אי שם באוקטובר 29, כשאנחנו חנכנו, הדרך שלנו ממש מובטחת. So with that, I want to hand over to our first VIP speaker, Mr. Craig Tortolani. Tortolani, he is based out of the US. He is an advisor for one of the largest growing crypto exchanges in the world, crypto.com. So Crypto, Craig, with that, would love to, actually, no, not hand over to you. We're going to hand to Josh first, who we actually met Craig through Josh. Now we've given him the name Jedi Josh. Josh was brought to us through Craig, and he was positioned as one of the top 5
people in the crypto space when it comes to DeFi. And we said, listen, we haven't listed a token on an exchange before, so we want to make sure we do this right. We want to make sure people are excited about this token when we actually launch it. And so with that, I want to hand over to Josh. Josh, if you could tell us where things are at with the Punk Panda Farm, some things you've been working on with the marketing team, because we're about to hit the marketing Panda Blitz next week. We're going to tell you those dates in a second. So with that, Josh, do we have you on the call? Yep. טוב, אז הוא התחיל להציג את קרייג טורטליני. קרייג טורטליני הוא יועץ לחברת קריפטו.com. חברת קריפטו.com זאת חברה מאוד מאוד גדולה בתחום של הקריפטו בעולם. אגב, היא זאת שנותנת את החסות לאצטדיון שבו משחקים קבוצת הלייקרס, קבוצת הכדורסל ב-NBA בלוס אנג'לס, והם נתנו חסות של $700 מיליון לאצטדיון שבו הם משחקים. זה היה פעם נקרא הסטייפל סנטר, עכשיו זה נקרא קריפטו.com סנטר. חברה שנותנת חסות של $700 מיליון ל-20 שנה, זאת לא חברה קטנה. וקרייג טורטליני, שחי בארצות הברית, הוא בעצם, כשהוא ראה והבין יותר לעומק את הפרויקט הזה, הוא שידך בין ג'די ג'אש, הם קוראים לו ג'די ג'אש, ובין פאנק פנדה, כי ג'די ג'אש נחשב על ידי הקהילה בקריפטו לאחד מחמשת המומחים בתחום הקריפטו בעולם. אז ג'די ג'אש נכנס לתמונה, והוא עכשיו יציג את התחום שלו ועל מה הוא חולש בפאנק פנדה. Can you guys hear me? Actually, you're muted, Josh. You'll need to unmute. Let me, can you guys hear me now? Still can't hear you. Yeah, we can hear him. Oh, sorry, I was on mute. We can hear you. Oh, it was you. Okay, great. Just making sure. Yeah, we can hey, hear everybody, you. welcome to the call. It's wonderful to be here connecting with you guys. I've had the chance to work on the Punk Panda project for the past couple of months. It's been super, super exciting. There's not many projects that I've worked with that have such an exciting brand and community behind it. אז הוא התחיל לעבוד עם פאנק פנדה לפני מספר חודשים. הוא מאוד מאוד מתרגש מהעבודה. אין הרבה פרויקטים שריגשו אותו כמו פאנק פנדה. Actually, when I first came across the community, I was stunned because of the user base that, we've built here. To have hundreds of thousands of community members behind any project or any brand in such a small amount of time really speaks to how impactful and compelling the story is of this brand. אז כשהוא הצטרף, הוא היה בשוק, הוא כבר ראה במשך פרק זמן כל כך קצר, שנרשמו מאות אלפי אנשים כבר לאפליקציה הזו. הוא אומר, המפתח, אחד המפתחות לפרויקט מוצלח זה קהילה. And this project and everything that's going to be taking place here. So I'm just wildly impressed, and I can only say wonderful things about the project so far in the time that I've gotten to work with it. I want to show everyone on this call a little bit about what we've been building. We've been a little bit quiet about some of the things that have been coming out. אז הוא מאוד מאוד התרשם לטובה מהפרויקט הזה, והוא ישתף אותנו עכשיו בדברים שהם עשו. יש כמה דברים שהם היו די בשקט לגביהם. הוא ייתן לנו תמונת מצב של הפן שלו. הוא מתעסק יותר בנושא של הקמפיין, הצד השיווקי של הפרויקט. הוא מחובר לקהילות קריפטו בעולם, וזה הכוח שלו והכוח של עוד אנשים שנמצאים במיליה, במעגל שלו. We've been getting a lot of the marketing coordinated and a lot of the development in place so that when we do this market launch, there's just a massive success with regard to, how we're received by, the people that necessarily aren't, familiar with the project, but that the opportunity for those who have been here and a part of this community so far are going to reap a massive reward for being. אז הוא עשה הרבה עבודה מאחורי הקלעים, והרבה סיעור מוחות, ותהליך של איך הם יעבירו את המסר בצורה הכי טובה, כדי בעצם להביא לפיצוץ, להצלחה מאוד מאוד מהירה של הפרויקט הזה, במשך זמן קצר. Being here and being a part of it.
So what I'm going to do is I'm going to share my screen with you all for a little bit here, just to kind of cover, some of the really exciting things that we've been doing. Let me go. אז הוא יעשה עכשיו שיתוף מסך, לשתף אותנו במה שהוא עשה בחלק מהדברים שהם עושים עכשיו. Go ahead and share here. I want to make sure, can everybody see my screen? Yes, mate. Looks great. Awesome. Wonderful. So for those of you who have not been on the Punk Panda Farm site in a little while, this is the new and improved Punk Panda 2.0 site. It has a bunch of really awesome features that we're going to be releasing at the IDO. For those. Okay. אז זה המראה לפנים של החווה החדשה שהולכת עם האפליקציה של הבנטלי. זה מראה חדש, 3D, 3 dimension, ויש פה כמה פיצ'רים שהם ישחררו לשימוש כבר בשלב ההנפקה של המטבע. Those of you who are familiar with it, I'm going to be giving you a sneak peek teaser into some of the things that are going to be released as features when we. אז עכשיו הוא יראה לנו קצת על מה שמצפה לנו, פיצ'רים שמצפים לנו בהנפקה. Release with the IDO. What you'll notice is that with the new Punk Panda Farm, you're going to be able to buy tokens. So you're going to be able to buy your PPM. אז עם הפאנק פנדה החדש אנחנו נוכל לקנות ישירות מטבעות, ואנחנו נוכל to stake them, להעביר אותם למצב שהם יצברו ריבית, וגם לממש אותם. And what's really cool is you're also going to be able to stake your PPM using DeFi. So with DeFi, you're going to be able to use your MetaMask wallet. It's a little bit different than the back office. DeFi זה decentralized banking, אני מודה שאני לא ממש מבינה את הקישור פה, אבל אנחנו נצטרך לחבר את הארנק קריפטו שלנו לחווה. It's perhaps a little bit complicated initially, but it's just something new. And we're going to create a lot. אז הוא אומר, אולי בהתחלה זה משהו שהוא טיפה מורכב, אבל זה פשוט בגלל שזה דבר חדש. A lot of educational content through the marketing to make sure. בתוך הקמפיין השיווקי אנחנו נספק הרבה מאוד תכנים ללמידה, להדרכה בדיוק, מה צריך לעשות בשביל לחבר את ארנק הקריפטו. That if you're relatively new to crypto, you have a very smooth gateway into getting familiar with this topic. אם אתם חדשים לעולם הקריפטו, אז זאת דרך מאוד מאוד חלקה להתוודות לעולם הקריפטו דרך החווה של פאנק פנדה. And that, it's not going to be a very intimidating process. You're going to be able to reap the rewards even if you're not necessarily an expert. So, אז התהליך לא יהיה כזה מרתיע, וגם אם אתם לא מקצוענים בתחום של הקריפטו, זה יהיה תהליך חלק ובסך הכל די פשוט. Going into a little bit, here's a sneak peek at the interface that you're going to be able to use. So what's really cool about the site is that you don't have to go to any other exchange. אז זה מראה של הדף איך שהוא ייראה, ומה שמגניב זה שאנחנו לא נצטרך להשתמש בשום פלטפורמה אחרת להחליף את המטבע אלא ישירות לתוך החווה. Actually, we'll host the trading platform for you right here. You can swap, you can also stake. Now, swap זה להחליף, stake זה להוציא בעצם לממש. I'm going to give you guys kind of a little bit of a look into the back end. The staking is going to have tens of thousands of dollars in rewards per day, right? So it's going to be a really big opportunity for those who arrive there first. The longer you stake, the more rewards you get. You can harvest your rewards whenever you want to. And if you choose to farm, which is a little bit different than staking, as opposed to staking, farming is when you provide liquidity for the project so that others can trade. אוקיי, סליחה. אז סטייקינג זה בעצם כשאני רוצה לשמור ולצבור ריבית, לשמור על עליית ערך של המטבע, לעשור מלשון אסיר, ופארם זה כשאני רוצה לספק בעצם נזילות למטבע. There's an even greater rate of rewards. So whereas staking has about a rate of rewards of 10,000 ppm per day,
farming will have about 50,000 ppm per day. אז יהיו הרבה מאוד תגמולים בסדרי גודל של עשרות אלפי ויותר ביום. So you want to be in there and have as much ppm staking or as much liquidity staking at that time, and then stake it as long as you can so you can get the most out of their rewards. אתה רוצה לשאוף, בעצם לשמור אצלך בסטייקינג כמה שיותר כקופת חיסכון ליהנות מעליית ערך המטבע כמה שאתה יכול, ואתה רוצה כמשקיע לוודא שיהיו לך כמה שיותר מטבעות. We even have a native dashboard where you're going to be able to see all your different rewards on there. And then on top of that, we even made a how-to. יהיה איזשהו לוח שתוכל לראות את כל התגמולים שאתה תקבל. Guide, right? So I understand a lot of folks are new to crypto. We want to make sure that if, this is your first experience, it's a really great process for you, that you don't have anything that's, necessarily. הוא מראה פה יהיו גם שאלות ותשובות והסברים מאוד מאוד ברורים. אנחנו יודעים שיש הרבה חברים שנרשמו לפאנק פנדה שהנושא של קריפטו הוא חדש להם, ונכון, זה תחום חדש, אבל אנחנו פה בשביל ללמד ולעזור ולתמוך, להיכנס באופן חלק לתוך העולם הזה, שבעצם כל העולם עובר אליו. Outside of the range of what you can, achieve, we want to create a really, really good user interface. And some of the other stuff on here, the animations, the interactions that you can do with the site, it's just a completely fresh new look that makes a wonderful first impression. I absolutely love this site. I'm obsessed with it. It's practically my homepage on my browser. הגרפיקה היא מאוד מאוד מתקדמת, והיא מאוד מדליקה, מאוד מושכת את הקהל של הקריפטו, והוא אפילו שומר את זה זה השומר מסך שלו, הרקע של החווה. Everyone I show it to is out of this world excited about it, and it's for a good reason. This site looks awesome. We've got, animated pandas that are floating around. You've got glittering stars in the background. You got an awesome roadmap, a really good product suite for the project. So overall, we're really proud of what we've done here, and we have. אז הוא בעצם מראה שכשאנחנו ניכנס לחווה החדשה, אנחנו נראה שם את הפנדות ככה קופצות וניצוצות ונצנצים ואת מפת הדרכים של החברה ועוד פרטים מאוד מאוד חשובים על החברה ולאן היא הולכת. I haven't talked too much about it because we've just had our head down working on it. The other big thing that we've been working on. הוא לא דיבר בעבר הרבה על זה, שהם פשוט התרכזו המון בהרבה מאוד לעבוד על הדבר הזה. Recently is the marketing push. So we're currently contracted with one of the biggest marketing agencies in crypto. אז פרויקט אחד זה היה באמת להשלים את האינטרפייס, את המראה החזות של הפאנק פנדה פארם, והפרויקט השני זה בעצם הקמפיין השיווקי שהוא יוצא להם. אז פאנק פנדה התחברו עם חברת הפרסום המובילות בעולם הקריפטו, שמומחים לפרסום בעולם הקריפטו. To make sure that all this exciting news that we have is distributed through every platform, whether it be Reddit, whether it's Quora, whether it's Twitter. We're going to make sure that we try to make this go as viral as possible and that everybody hears about Punk Panda. So, אז הם רוצים לוודא שבאמת כשהפרויקט מוכן, שהוא יוצא בקמפיין שיווקי אפקטיבי לקורה, לרדיט, לכל מיני פלטפורמות שיש בהם מיליונים של אנשים שהם בעולם הקריפטו, שזה יגיע ויהפוך לוויראלי כמה שיותר מהר. That's a little bit about the marketing. We're going to be pushing a lot more internal posts through our Instagram and our Twitter. So just keep posted on that. The more that we can get this message out, the better effect it's going to have and the more success that the project's going to have overall. For those of you who have a lot of PPM right now, this is going to be a really awesome ride, right? Without further ado, I'm going to go ahead and pass it off to Craig. Craig was introduced here briefly by Marcus. Craig is one of the most connected individuals in the space. I've had the privilege of working with Craig for the past few years. I can't say enough good things about him. Craig is, an expert in the space, an expert in the industry, and a phenomenal advisor. So I'll give Craig a chance to speak on the project.
אוקיי, אז עכשיו הוא יעביר את השרביט לקרייג טורטליני, שהוא אחד האנשים הכי מקושרים בעולם הקריפטו, הוא יועץ מדהים, והוא פשוט מקצוען אמיתי. חשוב לי להזכיר למי שעדיין לא יודע, לא שמע בעבר, חברת הפרסום, כשהיא הבינה את גודל הפרויקט הזה, הם ביקשו שאת התשלום בחוזה נשלם להם במטבעות פנדה, לא בדולר אמריקאי, כי הם מבינים את הגודל של הפוטנציאל, את העוצמות שיש כאן. זה דבר עצום, זו לא חברת פרסום רגילה שאתם מכירים, זאת חברת פרסום שהיא מומחית לפרסום של פרויקטים בעולם הקריפטו. עכשיו קרייג טורטליני ידבר. Hey man, can you hear me? Yeah. All right, fantastic. Thank you so much, and I appreciate you clicking on. You mind just unsharing the screen for a sec so it doesn't pin us? Thank you. All right, can you see me? All right, hey everybody, welcome, Des. Thank you so much. I appreciate you going through it. We're fortunate enough in our company to work with a lot of different crypto projects, and we have, not to toot anyone's horn, we have some major hedge funds building sites. None of them look this damn good. אז הוא אומר, הוא עובד עם מספר פרויקטים גדולים בעולם הקריפטו, ויש להם כמה פרויקטים ענקיים עם כמה חברות השקעות גדולות, והוא אומר, אף אחד מהחברות האלה, הוובסייט שלהם, האתר שלהם לא נראה מעולה, כמו האתר של פאנק פנדה. I was so excited when Josh showed me the designs that first came through, because it was very exciting. It's clean. It's like the pandas look so amazing. They're so detailed. And so I think it just refired everybody up. So to everyone's... אז הניקיון שבמראה והפרטים הקטנים, זה ממש נראה מדהים, הוא ממש ממש אוהב את האתר שלנו, וזה חשוב, הנראות הגרפיקה, יש לזה הרבה משמעות. Who's been waiting for us to do some stuff behind the scenes. I really appreciate it. I appreciate having us on, joining tonight, and letting us do what we need to do to really make this a success. There's so much that goes in to building a crypto project, and it needs to be staged out. It needs to be one step after the other. But what's really interesting in crypto is it kind of is like the early days of like .com, right? Where you could ride the momentum. You could literally just have an idea and hype and a good salesperson and then go sell out and hope to actually build the project later. And if not to, hate on anything in the industry whatsoever, I'm a holder myself in full transparency, but like Cardano is a good example. Been building for 4 or 5 years on a lot of promises and hypes and barely have even like a working product that does anything. So when I was told about this... אוקיי, אז הוא מדבר על עולם הקריפטו בכלל, שזה מזכיר לו את התקופה של הדאט-קאם, של האינטרנט, שהרבה חברות יצאו עם איזשהו רעיון, במקרה הזה יצאו עם מטבע וירטואלי, ובתקווה לגייס את הכסף, ואז הם יוציאו את המוצר עצמו. כאן מדובר במשהו אחר. I was like, okay, first of all, I don't really need another messaging app. Like, I'm not interested. Then when I heard it was a free app that you could receive crypto for just sharing a free app, I was like, okay, I'm interested. אז בהתחלה שהוא שמע שמדובר פה באפליקציית מסרונים, הוא אמר, אוקיי, יש מלא אפליקציית מסרונים, לא מעניין אותי. אבל אז כשהוא הבין, כשמדובר באפליקציית מסרונים חינמית, שאני יכול להרוויח מטבעות פנדה בתוך זה, זה כבר, ושזה fully encrypted, שזה מאובטח מצד לצד, אז זה כבר נשמע הרבה יותר מעניין. But when I heard that they had a working product that I could use right now and message people back and forth on using, a service similar to what I was using anyway, but now be rewarded for sharing this, I was like very fired up. So וכשהוא הבין שממש עכשיו כבר יש אפליקציה כבר מוכנה, ושזה עובד, ושאני אתוגמל עבור העובדה שאני פשוט משתף אחרים באפליקציה הזו, אז באמת זה ממש הלהיב אותי. Called Cliff right away, who you guys will meet soon, and I was jacked up. That's a really noble cause in crypto. זה באמת מטרה מאוד מאוד אצילית בקריפטו, העובדה שיש פה אפליקציה חינמית שמתגמלת אותך. It's really in technology today to have a working product and then to go actually have a token and raise money and build projects around it and reward those for sharing this working product. Like I would say 99% of crypto projects don't actually have a working product. They raise money. Okay. אז זה באמת מטרה אצילית, העובדה שיש מערכת שעובדת, שהיא חינמית, שמתגמלת אותנו, ובהמשך
הכסף שהחברה מרוויחה ושאנחנו מרוויחים ילך לבנייה של עוד דברים נוספים. 99%, תקשיבו, זה אחד מהאנשים הכי מקושרים בעולם הקריפטו. 99% מהפרויקטים בקריפטו אין להם דבר כזה. רוב הפרויקטים בקריפטו קודם יגייסו את הכספים, אחר כך יבנו את המוצר. Commend the team on doing that. It's something that's really exciting and noble, like I said. So I'm very excited to be here. I think that these are pretty important times right now. So I think it's not too hard to talk about the Patriot Pitch, right? The Patriot Pitch to me is, hey, the dollar's not doing well. They printed 80% of all U.S. dollars if you're from the United States in the last 2 years. We don't all need to be economists to know that that's not a good thing. So what are people doing? They're turning to crypto. They're trying to get into new industries. They're trying to get into exciting spaces. They're trying to get away from, they're trying to move into assets that they at least believe can appreciate. And so I think we've all realized that crypto has crossed that chasm and things like Bitcoin have broken the mold for us to move into that space. But with אז הוא אומר, נאום הפטריוט שלו, זה בעצם שכאמריקאי, אנחנו יודעים שמדפיסים פה המון כסף בשנתיים, בעיקר בשנתיים האחרונות, ומה שזה עושה זה בעצם מוריד את ערך המטבע. אתם בישראל יודעים שהשקל מתחזק מול הדולר בשנים האחרונות, ומה שזה אומר עבור אמריקאים זה שהם מחפשים עוד ערוצי השקעה נוספים, כי הדולר כאמור לא מביא את זה, ולכן הם פונים הרבה מהם לעולם הקריפטו. that, Bitcoin's great as a storage of value. What about the new technologies that are being built where people can be rewarded for growing them while we're getting away from big data and Google and everyone selling all of your information? Like this is... וואו, מדהים מה שהוא אומר. אז תראו, ביטקוין מאוד גדל, ומה עם פרויקטים כאלה שבעצם מתגמלים אותנו על העובדה שאנחנו משתפים בפרויקט, בטכנולוגיה, ושזה יכול להרחיק אותנו מרצון, מהגוגלים ומהפייסבוקים, מכל החברות האחרות שבעצם אולי אומרות שהן שומרות על המידע שלנו, אבל הן שומרות על זה בשביל ללכת ולמכור אותו. This is an app that doesn't sell your information. This company is not going to make money by sharing any of your private information. אז שוב, פנדה לא תרוויח כסף ממחירת המידע עלינו. אין לה צורך, זה לא המקום שלה. אנשים שאומרים לי, רגע, וואטסאפ, גם הם אומרים שזה שמור. זה שמור, אבל למה זה חינם? המודל הכלכלי של חברות כמו וואטסאפ, הוא לקחת את המידע עלינו ולמכור אותו, אחרת ממה הם מתפרנסים. כאן המודל הכלכלי הוא שונה לחלוטין, וכל אחד רוצה להחזיר לעצמו את הפרטיות. Your texting will be secured, your video messaging will be secured. Like that's an amazing thing. המסרונים יהיו מאובטחים ופרטיים, התמונות, הסרטונים שתשלחו יהיו מאובטחים ופרטיים. זה חלק מאוד חשוב מאיך אנחנו מחזירים לעצמנו את הפרטיות, את הרשות האישית שלנו על הדברים שלנו. Because I think everyone's very worried about privacy today, and rightfully so. So I love the fact that this is all there working, and it's now a matter of days before we do it. So as soon as... אז הוא אומר מה שכבר אמרתי באמת בנושא הפרטיות, ואנחנו ממש כמה ימים לפני שכל הדבר הזה הולך לצאת לדרך. The app goes live, Marcus is going to do a good job just giving you guys the dates on the rollout. Then we have the marketing kicking in. I've already... אז קודם הם אמרו, כל דבר בנוי משלבים. אז כאמור, האפליקציה תצא לעולם, אנחנו ממש בימים האלה שהאפליקציה יוצאת, האפליקציה לאנדרואיד מוכנה, ועדיין יש מעבר של ביג דאטה, ועדיין אנחנו רואים קצת דיליי במעבר ובתגובות. האפליקציה מותאמת לאפל תצא בשעות הקרובות, ואחרי זה יבוא הקמפיין, הבליץ השיווקי. Seen the test campaigns for the marketing, like channels like from Reddit to Quora and different, Instagram posts and things like that, which you guys will be able to share.
אנחנו נראה אחר כך את הקמפיין השיווקי שיוצא בערוצים כמו רדיט וקורה, שאני באופן אישי לא מכירה, אני אצטרך להתחבר אליהם, ואנחנו נוכל לשתף עוד אנשים בקמפיינים האלה. That's going to be unbelievable, and that will lead right into the IDO, which is the token going live. So, וזה בעצם מה שיקרה בימים הקרובים מתחילת הקמפיין, הבליץ השיווקי, ועד ההנפקה, IDO זה ההנפקה של המטבע, כדי להביא להרבה מאוד באז לקראת והתרגשות לקראת ההנפקה של המטבע. So Josh showed you a little bit about the staking and how to provide liquidity and farm and stuff like that. If you're confused by that, don't be. We're going to have plenty of education on that from videos and how-tos on how to do it. אז ג'אש הראה לנו כבר קודם קצת על הנושא הזה של לשמר בקופת חיסכון וליצור נזילות במטבעות. אם זה מבלבל אתכם, אל תיבהלו, אנחנו נספק הרבה מאוד מידע ועדכונים והדרכות על הנושא הזה. Just understand that it's not hard, it's just different, it's just new. רק תזכרו, משפט מפתח, זה לא קשה, זה פשוט חדש, זה הכל. We're going to be doing giveaways where you can enter different contests. If you like us and follow us on certain platforms and you buy some PPM token, and maybe you're a crypto degenerate like myself and you wear Bitcoin t-shirts every day and hang pictures of apes in your apartment, maybe you want to join us and get in on some of this. There's going to be all kind of giveaways as you check these boxes through our marketing firm who tracks it all, and we're going to be giving away $25,000 of PPM right on the front end just to kind of invigorate the entire group and get everyone going. So אז למי שיעקוב אחרי הערוצים בפרסום וכולי, יהיו להם כל מיני פרסים שהם יחלקו. הם כבר על ההתחלה יחלקו לאנשים בסכום כולל של 25,000 מטבעות, עבור אנשים שיעקבו, אולי ירכשו קצת מטבעות, כל מיני. אז מי שמעוניין כדאי להיות מחוברים לערוצי השיווק שלהם, זה יכול כבר מיד להגדיל לנו כבר את החווה ואת ההזדמנות הכלכלית שם. What I really want to share with you guys and what's exciting is that Josh, I've been in crypto for 7 years. Josh has been since he was born. It seems like, I don't know how, but he's amazing. Like I said, we have all these awesome ideas and awesome projects that we want to bring to market. But at the end of the day, he's not a marketer. At the end of the day, I'm not good with branding and design. That's really not my strength. We have people that do it, but we have all these awesome ideas that we've been waiting for a great brand to get behind that we can go then deploy. So the messaging app and all the stuff that we have coming with all the great things that Marcus and Albert have put together, that's just phase one. אז קרייג טורטליני, יש לו המון קשרים, אבל הוא בסך הכל 7 שנים נמצא בעולם הקריפטו, הוא לא בא מהעולם של מיתוג ושל שיווק. לגבי ג'די ג'אש, הוא אומר ג'די ג'אש נולד, הוא נמצא בקריפטו מהרגע שהוא נולד, אני לא יודע איך הוא עושה את זה, אבל הוא גם לא בא מהעולם של השיווק, אבל יש להם הרבה מאוד רעיונות, וכשמחברים את הרעיונות, ויש עוד כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות בתוך האקו-סיסטם הזה. The NFT stuff that we'll get into probably on a later call that's coming is something that we just didn't have a cool enough brand to get behind. אז יש כל מיני רעיונות של NFT, NFT זה בעצם נכסים דיגיטליים, יש להם המון רעיונות שהם לא ידעו איך להוציא לפועל, באיזה עולם, הם לא יתחילו לדבר על זה עכשיו במפגש הזה, כנראה שזה יהיה במפגש הבא, אבל בעצם אנחנו חברים בעולם עם המון הזדמנויות, זאת רק, זה אפילו לא ההתחלה, עוד לא התחלנו, מה שנקרא. Now we do, and there's going to be so many exciting rollouts that come through this that are going to be not only opportunities for you to make money, but opportunities for you to share for free and make money, and then to get involved in different investments if you so see fit for yourself. אז יהיו פה עוד המון אפשרויות להשקיע, לשתף בחינם וליהנות מזה מאיזושהי הכנסה, ועוד הזדמנויות שונות ורבות, אם אתם רוצים להתפתח בזה. That, according to the space, have seemed to do pretty well, but there's a certain power behind having a huge community around what you're doing. What happens now, like with an NFT project, for example, they would die to have 10,000 people on a Telegram. They would die to have 20,000 Instagram followers.
אז הוא מדבר על פרויקטים אחרים, כמו NFT. הם היו מוכנים למות בשביל שיהיה להם בקבוצת טלגרם 10,000 אנשים. הנושא של קהילה הוא מאוד מאוד משמעותי בהצלחת פרויקט. They would do anything to have a Discord that was already moving and that already had some engagement and questions and answers and people engaging every single day. We already have all that. And I've watched a project try to do that with just NFTs. Don't have any of this working product, and it's sold out literally in 13 minutes. That's what happens when you have the power of community behind things. So I think we have all these things coming in a very, very quick way. And I'll let Marcus lay out the dates for that. But I'm just really excited to be here. I appreciate everyone trusting in the fact that we could build all this stuff. It is not easy to build smart contracts and deploy a token that literally pays and rewards every 30 minutes and can just do this into your wallet that's rolling out into a token. And all this stuff is taken care of. So I really appreciate you guys letting us take care of all that and trusting in your visionaries and the guys that run this company to let us do so. And so now really is the time to get to work. So for this, I would say this. אז קודם כל הוא אומר, החברה יש לה כבר את הקהילה שעובדת, שאנשים ששואלים שאלות ודברים קורים, וזה מדהים, וזה פוטנציאל לעשות עוד כל כך הרבה דברים מופלאים, ובאמת זה עוד לפני עוד כל כך הרבה דברים שיכולים לקרות, באמת קהילות שיש להם רק NFT, רק דבר אחד, היו יכולות כל כך להצליח רק עם זה. אנחנו פשוט במקום הנכון, זה לא היה קל ליצור את ההסכמים, את החוזים החכמים שיצרנו, ואת המערכת הזו שבעצם תתגמל כל 30 דקות, בעצם 48 פעמים ביממה, עבור שימוש ושיתוף של האפליקציה, אבל אנחנו נמצאים פה, עבדנו קשה על זה, וזאת רק ההתחלה. This is an opportunity that, just coming from the marketing space and the networking side, it's very, very broken. I was fortunate enough to get a call from Cliff to tell me about this opportunity, who I'll introduce you to in a second. But I have some huge earners, friends in the industry that I've kind of stepped away from because I didn't like where it was going. I really believe that Amazon has destroyed product network marketing, especially in the United States, and really changed the game. Not necessarily destroyed it, but definitely changed it. It's made it a lot harder. What people want now is a side gig that they can build online that will scale, that if it's free, God bless, but it's also involved in crypto, but not in a way that you need to go invest in crypto and that's the only way that you could get involved, but in a way that you could share and be rewarded in crypto for free just for using an app that you would use anyway because you like it. That's damn cool, and that's something that people get excited. אז הוא אומר, לדעתו, בעצם אמזון מאוד מאוד הקשו על העולם של שיווק רשתי. אני מאוד מרוגש ממה שיש כאן. בסך הכל אנשים מבינים, אנחנו מבינים שבשוק אנשים מחפשים עוד משהו, עוד ערוץ הכנסה פסיבי נוסף, שההנאה והרווחים לא יבואו רק מהשקעה פיזית של כסף, אלא גם מתוך שיתוף של מוצרים והגדלת הקהילה. And I see someone talking about Amazon FBA. Yeah, things shift very, very fast. This is a lot different when you can share a free app and be rewarded to do so. So I think a lot of people are looking for this. We have entire companies that are calling us, literally looking to take their entire organizations that are in a product company and give them access to something digital. They've been dying for something digital. יש לנו המון חברות שמחפשים לתת לעובדים שלהם משהו, איזושהי פלטפורמה דיגיטלית שהיא מתגמלת. יש כאן משהו אדיר. They can really give to their communities. And now on top of that, Punk Panda is more than that. It's also a way for their communities to engage and communicate with each other as an added tool. So the reason I say what the time is now is because this is going to happen relatively quickly. Over the next month is really the time to work. As soon as the app goes live, especially in the iOS store, is the time to start sharing. Why not start sharing a free app, start using it, start playing with it, start learning the basics of crypto, reading the FAQs, and follow the education that we put out. אז הוא אומר, זה הזמן, לא רק שהשיתוף
באפליקציה החינמית היא זאת שתתגמל אותנו, אבל בעצם השימוש באפליקציה, יצירת אותם קהילות, אנחנו ממשיכים את האינטראקציה החברתית. זה הזמן לשתף אנשים, ממש עד שזה מגיע להנפקה, לבנות את הקהילה שלנו, להודיע לאנשים על הדברים, לעקוב אחרי השאלות והתשובות, ללמוד, זה תהליך למידה, אבל זה באמת יהיה שווה. Educate yourself, educate your friends, let's start sharing it and do something big. And I don't see a way, especially now that we have crypto.com and the interest that they're giving. I mean, my buddy, I'm very fortunate enough to work with crypto.com. He literally runs North America for crypto.com. And we talk about some of the biggest projects you can imagine. I don't even have to bring it up. At the end of every call, he goes, hey, so what's going on with that punk panda? אוקיי, החבר שלו מנהל את הפרויקטים הגדולים של קריפטו.com בצפון אמריקה. הם מדברים המון. אחרי כל שיחה, החבר שלו שואל אותו, תגיד לי, מה קורה עם הפרויקט הזה של פנדה? He gets fired up, he gets excited. And so that's awesome that we have looks from an interest from major exchanges, maybe the fastest growing exchange in the world, which is only going to bring more benefit to all PPM holders and everybody else here that's taking a look at this, getting excited, whether it's for the first time or you've been waiting for a little bit for this to launch is great. But just know that it's all been done in a very chess-like manner, very strategic, and it's time to grow and share. And as soon as this IDO goes live, there's so much opportunity. I don't know if you heard some of the numbers that he actually mentioned, but I mean, talking about $10,000, $15,000 a day in rewards just for staking, $50,000 a day in rewards for providing liquidity so people can trade. So don't worry, we'll teach you the education on this and we'll have some great tools coming out. Just get a teaser of what Josh showed you on that site, what's possible, what's coming, and get excited and understand that you really have a working product behind you that day one you can sign up for and message people and start using the services that they have right away. And that is step one on the 10 of a very clear roadmap that's coming for you guys to go share. So I hope that fires you guys up a little bit, gets you excited, but more importantly, lets you see that there is an opportunity for somebody who has not been in crypto, or maybe has been in crypto and looking for an opportunity to be able to share a free app. It's kind of a backdoor way into learning about the necessary skills that you'll need to go out and buy any token. תראו, הוא מדבר על ההזדמנות, הוא מדבר על זה שיש שוק אדיר עבור מה שלפאנק פנדה יש להציע, שזאת רק ההתחלה, שאנחנו ממש ממש לקראת תאוצה בצעד מספר 1, לקראת עוד 10 לפחות צעדים בדרך המטורפת הזו, והוא מחזיר אותנו למספרים שעליהם מרקוס וג'די ג'אש דיברו. המערכת הזאת תתגמל את אלה שיעקבו, את אלה שישתפו פעולה. באמת ההזדמנויות הכלכליות כאן הן מדהימות, וזה אולי דלת אחורית עבור הרבה מאוד אנשים שרצו להיכנס לעולם הקריפטו, לא ידעו איך, לא מכירים את זה, וכאן הם יוכלו ללמוד על זה. אז הוא אומר שוב, תלמדו, תענו, תקראו את השאלות והתשובות, תלמדו, תעקבו, זה העולם, ויש פה הרבה מאוד לקראת מה להתרגש. I love crypto, not just Punk Panda. This will teach you the skills you need to go buy any token. Like we said, it's not hard, it's just new, but these are very, very useful skills that will take you into the fastest growing space in the world and serve you right in the future. And so thank you guys so much for letting me be your chief visionary officer, the strategic officer, for putting these things together and for bringing together a great team such as Josh and the guys at the Headless. And it really means a lot. I really see a bright future for everyone on this call and for the friends that you're about to text about it through the app. So with that said, I'm actually going to kick it over to the guy. When I talked about how networking's a little broken and they're looking for an opportunity, well, this is kind of like the guy that he lives literally in leverage. Like this guy's been making money. He's only 23 now, which you'll see, but he was 22 at the time when he started in networking. No, but he's been having success for like 20 years in networking. And when he called me, I had to take the call because I respect the guy so much. Again, wasn't interested in an app. I didn't care about the messaging service. As soon as I heard it was for free and you could get rewarded in crypto, I'm like, hey, I'm in. What do we have to do? And when we saw what could be put together here, we got very excited. So Cliff, thank you so much for calling me and letting us be a part of this and allowing our team to really do what I think needs to be done to help the visionaries of the project take it to the next level. I'm going to kick it over to God knows where he is because he's traveling all day long and just... אז הוא יעביר עכשיו את זכות הדיבור לקליף. קליף הוא בעצם הבן אדם
ששיתף את קרג טורטלינית, הבחור הזה, ברעיון של פאנק פנדה. שתבינו, קרג טורטליני המקושר הוא האחראי על החזון של פאנק פנדה. הוא כל כך מקושר ומחובר בעולם של הקריפטו. הוא גם אומר, ככל שאתם תעקבו ותלמדו יותר על המוצרים ועל עולם הקריפטו, בכלל תוכלו, לא רק לגבי הפנדה, תוכלו ללמוד על זה, וגם להסתכל ולהבין טוב יותר את התחום הזה, שהוא בעצם התחום שגדל במהירות הכי גדולה היום בעולם. אז הוא מעביר את זכות הדיבור כאמור לקליף, שהוא הבן אדם ששיתף, שהביא אותו לפנדה. Going all over the world, living his leveraged life. But Cliff Braun, if you could share maybe some of the people that you're talking to and the vision you see for people who are looking for a type of digital service that they can scale with, that'd be great. Hey man, how's it going? I had to unmute myself. Well, I'm good. What's up, man? So good. Great to hear your voice. And I'm excited about the project. And God, Craig is so humble, and so is Josh. I mean, they're such big time people in the crypto space. So, you know, my kudos back to you guys and Marcus and Albert for having the vision to start this whole thing. A little background on myself. I've been an entrepreneur since I was 19, back when it was taboo. It was like, dude, when I dropped out of college, people were like, oh my God, you're going to be a janitor. Now it's the cool thing to do, right? Especially with crypto. So I've always been an entrepreneur, and, you know, I've made money selling products online. Crypto came out 9 years ago, or well, 11 years ago, I think. And I got really into it about 8 or 9 years ago. And I've been mining, trading, you know, now I work with a lot of crypto exchanges, and a lot of stuff comes across my desk, and I'm just like, אוקיי, אז הוא בעצם קליף, לא סיים קולג', בגיל 19 הוא התחיל להיות כבר יזם, עובד הרבה שנים, נמצא כבר בערך 9 שנים בעולם הקריפטו, די מחובר, משקיע במספר פלטפורמות ולומד על זה הרבה מאוד. like pass, you know, like everybody else. No. And I was in Utah, God, what is this, 4 months ago, and, you know, semi-retired, and I got a text message from a friend of mine who's worth, I don't know, 300-400 million. סליחה, אז לפני 4 חודשים הוא היה ביוטה, הוא כבר כמעט יצא לפנסיה, חצי, ומישהו הציג לו את הפרויקט הזה. And he's like, Punk Panda, it's the coolest thing ever. And he kind of gave me like a 30-second text message pitch about it. And I just fell in love with the philosophy of the whole privacy aspect. I didn't even know there was really like a money-making part attached to it. And so I texted, I don't know, laying there on the couch, maybe 500 people, but I signed up 176 people the first day. By the second day, it was like 500 people. אז הראו לו את זה, הוא לא היה ממש, לא ממש רצה, כמו שאתם מבינים, הוא כבר מספיק comfortable, מצב כלכלי, אבל הייתה לו איזושהי תחושת בטן, איזושהי אינטואיציה לגבי הפרויקט הזה. הוא שלח את זה לקבוצה של אנשים, ביום הראשון איזה 175 איש כבר נרשמו, ביום השני איזה 500 איש נרשמו, הוא מאוד מאוד מחובר ומקושר. And I was just like, I just fell in love with the whole, nobody likes Big Brother. Nobody likes somebody looking over their shoulder. Like, none of us on this call are doing anything wrong. הוא אומר, אף אחד לא אוהב איזה אח גדול, מישהו שמשגיח עליך. אף אחד פה במפגש הזה לא עושה שום דבר רע, ועדיין לא, אנחנו לא רוצים שיקחו מאיתנו את הפרטיות. But none of us like someone standing over your shoulder watching every text message. I mean, WhatsApp, Facebook, Instagram, they save every voice note, every text message, you delete it, doesn't matter, they still got it. And it's just, nobody likes that. So number one, and most importantly for me, I fell in love with the philosophy of the whole project. I just thought, oh man, that's the coolest thing ever. Because I'm just like you guys. I was like, oh God, who needs another texting app? Like, there's got to be something really different. And I got the... אז הוא באמת התאהב בפילוסופיה של החברה, בעובדה שבאמת יחזירו לנו את הפרטיות שלנו. Privilege to talk to Josh, who I met through Craig, and I've known Craig forever. Great guy. But I met Josh through Craig, and I was asking Josh, how secure really is SHA-256?
And so of course he gives me like his super intelligent, genius, nerdy answer. He's like, it's 1 to the 258th power. I'm like, Craig, what does that mean? And Craig's like, it means there's like a 1 in 33 billion chance that somebody could like, you know, get your text message. It's basically impossible. It was developed by the CIA. And I thought, oh. אוקיי, אז הוא מדבר באמת על מה זה אומר כשזה בדרגה מיליטריסטית מאובטח. אני לא מבין, אז הוא אומר, זה בחזקת, אני חושבת 58, הוא אומר, מה זה אומר? הוא אומר שיש סיכוי אחד מה זה היה? 133, בוא נקשיב לזה שוב, רק רגע, המספרים. How secure really is SHA 256? And so of course he gives me like his super intelligent, genius, nerdy answer. He's like, it's 1 to the 258th power. I'm like, Craig, what does that mean? And Craig's like, it means there's like a 1 in 33 billion chance that somebody could like, you know, get your text message. It's basically impossible. It was developed. אז זה בעצם 1 ל-33 ביליון סיכוי, כאילו אחוזים סיכוי, שמישהו יקבל את הטקסטים שלך. זה בעצם הבטחה שה-CIA פיתחו. By the CIA. And I thought, oh my God, that's so cool. So you've got that, right? Which I'd be in, honestly, just for that. But then you add the fact that you get paid in. הוא אומר, רק עבור רמת ההבטחה הזו הייתי מצטרף לאפליקציה הזו. Crypto, like so many people have tried this before and failed, where they're like, oh, you know, we're going to build a social media platform, you know, we're going to do this, we're going to do that. But like nobody ever had all the pieces together like Punk Panda does with the crypto. אז הוא אומר, הרבה אנשים כבר אמרו, נפתח איזושהי רשת חברתית חדשה, והרבה אנשים גם נפגעו מהקריפטו, ואף אחד לא לקח את כל הרעיונות וחיבר אותם ביחד, כמו שבפאנק פנדה ידעו לעשות. So wallet, I mean, I'm in a different country every week. I've been to 70 countries. Every country I go to, people ask me, what do you do? הוא נמצא כל שבוע במדינה אחרת בעולם. אז בכל מקום שואלים אותו במה אתה עוסק. I work for an app that's kind of like WhatsApp, but it's better. It's free, it's more private, and they pay you in crypto. אז הוא אומר להם, אני עובד בשביל חברה שדומה לוואטסאפ, אבל היא הרבה יותר טובה, מאובטחת, והיא גם קשורה לקריפטו. And that's literally my entire presentation. And everybody's like, oh my God, sign me up. וזה בדיוק מה שהוא אומר לאנשים. הוא לא מציג שום דבר אחר, ואנשים אומרים, וואו, תרשום אותי. How do I do it? So I'm totally in love with the project. I've got a huge amount of respect, you know, obviously for Craig and for Josh. אז הוא ממש מאוהב בפרויקט, יש לו המון המון הערכה מקצועית לקרג ולג'אש, הוא מכיר אותם כבר תקופה ממושכת מאוד. And for Marcus and for Albert. And, you know, this is the number one thing on my plate right now. I mean, I do a lot of different things, and this is my number one project. אני עושה הרבה מאוד דברים, אבל זה בהחלט הפרויקט מספר 1 שלי כרגע. Number one focus. It's what gets me up in the morning. It's what keeps me up at night. I mean, זה מה שמאיר אותי בבוקר, זה מה שמשאיר אותי ער בלילה. It's the thing that I'm most passionate about, most excited about. אני ממש מרוגש לגבי הפרויקט הזה. And so I can't say enough good things about Punk Panda. I think we truly are going to be the biggest thing in the world. I've called all my big dog friends, right? הוא מאמין זה באמת הולך להיות הדבר הכי גדול בעולם. הוא צלצל לכל השחקנים הכי גדולים ברשת התקשורת שלו. When you're passionate about something, you call all your big dog friends. So it's like, you know, I called Craig, I called my friend Brian, and, you know, he invested a bunch. כשאתה ממש בתשוקה חזקה למשהו, אתה יוצר קשר עם כל האנשי מפתח הרציניים אצלך באנשי הקשר. Money. So I mean, whether it's like web development or programming, or whether it's money, or whether it's new users, or whether it's people from the corporate side, like whatever I can do to help with the project, I'm all about it. I'm 100% in, and I can honestly say this is the most exciting project I've ever been involved with, and that's saying.
אז זה לא משנה אם הבן אדם יש לו הרבה כסף, או אולי יש לי בן אדם שמאוד מקושר, שעובד בחברה גדולה, שבא מהעולם הקריפטו, שבא אולי מעולם של תכנות, לא משנה מי, כל אחד שיש לו איזושהי חוזקה, אני יוצר איתו קשר. A lot, because I've had a lot of successful projects over the past 25 years, but nothing resonates with me more than the philosophy behind Punk Panda and the ability. I mean, you think about, I lived in Africa for 4 years, I lived in China for 4 years, Luxembourg for 2 years. אז הוא גר בכל העולם, בסין ובאפריקה ובלוקסמבורג, והוא 25 שנה בעולם ההשקעות, שום דבר לא מתחרה עם מה שפנדה מציע. Colombia for 8 years. I mean, I've lived all over the world. And what resonates with people most is the rich are getting richer and the poor are getting poorer. אז הוא אומר, עשיתי הרבה מאוד פרויקטים ב-25 שנה האחרונות, פרויקטים מוצלחים, אבל מה שיושב ככה חזק אצל הרבה מאוד אנשים, זה העובדה שהעשירים נעשים עשירים יותר, והעניים נעשים עניים יותר. And if you can have a great product and a great service that can help the masses, you know, you've all heard the saying, if you help enough people get what they want, you'll get everything you want. This is a way you could actually do it by promoting a product for free. I mean, it's the freaking coolest thing ever. So אז הנה הזדמנות לשנות עולם ולפזר את השפע ולתת לאנשים באמת הזדמנות אמיתית להגיע למשהו טוב בזכות שיתוף. I've already made 100 Punk Panda t-shirts. I'm passing them out at the gym. I'm passing them out at restaurants. I mean, הוא כבר הכין חולצות של פאנק פנדה, הוא מחלק אותם במסעדות ובמקומות. I'm so into it. It's ridiculous. Anyway, I don't want to talk too much longer. הוא ממש, הוא אומר, אני בתוך הפרויקט הזה, שזה פשוט מגוחך כמה שאני נסחף אחרי זה. Sure, Marcus is going to wrap it up, or Albert. Albert's a freaking genius. Marcus is very smart also. Marcus is like the more calm, kind of conservative, and Albert's super passionate, but they make such a great combo. They're like yin and yang. I mean, I just love both those guys. So I'm almost not sure who I'm introducing next. I'm guessing maybe it's Marcus, but I love you guys. You're the best. And I'm really proud and thankful to be involved with this project. אז הוא באמת מודה וכל כך מעריך, ומודה כמובן גם למרקוס וגם לאלברט שהם מייסדי החברה, על ההזדמנות, על הפרויקט המדהים הזה. Fantastic. Cliff, thanks so much for sharing. Also, Craig and Josh. I mean, in some ways, I can't even believe where we are right now, because, you know, if you're going to start a company that's going to do what we've already done and going to do what we are going to do, you normally go out and you get a whole bunch of investors and you get money, and then you use some of that money to go and get some of the best people in the world to help you to launch this company. And we didn't do any of that. We just kind of pushed out this project that we had and the idea that we had, and everybody you've just heard from and all of the investors that have come after. אז הוא אומר, הוא אפילו לא יודע איך להכיל את התהליך שהוא עבר. בדרך כלל, כשמפתחים פרויקט, אז מגישים את זה למספר משקיעים, מפתחים, ואז יוצאים לאיזשהו קמפיין. והוא אומר, אנחנו לא עשינו את זה, אנחנו פשוט פיתחנו את זה, ואז יצרנו קשר עם כמה אנשים, והמסות פשוט הגיעו עוד לפני שהמוצר השלם יצא החוצה. Actually started to push the idea into the market. People have come to us because they love the concept, they love the idea, they want to be a part of it, and we're just so grateful to have attracted these incredible people like Cliff and like Jedi Josh and Crypto Craig. And במקום שהם יצטרכו לצאת ולשווק את זה, אנשים גדולים, קרישים גדולים, פשוט באו ופנו אליהם. אז הם נמצאים במקום מצוין היום, וגם אנחנו. Some incredible investors we've had behind the scene, and this amazing community that's 500,000 strong and growing every single day. So, you know, one of the early advisors we had out of the UK, you know, he said to me, and I said, Albert and I, we like to get things done. You know, I like to say we're not impatient, we just hate waiting. All right. And this person kept saying, Marcus, if you're going to put something together that's really, really big and really, really special, people will never remember how fast you did it. They'll just remember how well you did it. אז כשהם עבדו עם אחד
היועצים הראשוניים בבריטניה, אז מרקוס ואלברט אמרו ליועץ, תראו, אנחנו חסרי סבלנות, אנחנו לא יכולים לסבול לשבת ולחכות. והיועץ אמר להם, תראו, כשאתם בונים פרויקט בסדר גודל כזה גדול, בסופו של דבר אף אחד לא יזכור כמה זמן לקח לזה לצאת. מה שיזכרו זה כמה טוב או רע הפרויקט הזה היה. And this has been the challenging times we've had these last few weeks. וזה היה הזמנים המאתגרים בשבועות האחרונים עבורנו. Waiting to move from the beta app to the Bentley 2.0. כשאנחנו חיכינו בעצם למעבר מהאפליקציה בבטה טסטינג לאפליקציית הבנטלי, המוכנה הגרסה של 2.0. Because certain things need to be done in the right sequence. It's like אין מה לעשות, יש דברים מסוימים שחייבים להתבצע בסדר המדויק. like putting the PIN number in your phone. You can have the right 4 numbers, but if you put them in the wrong sequence, you're not going to get the result. זה כמו לשים את הקוד בטלפון. אפשר לשים 4 ספרות, אבל אם זה לא יהיה בסדר המדויק, לא תוכל להיכנס לזה. That you're looking for. And so the 3 things that need to be done in the right sequence that have been holding us back are, number 1, we need to have the app in both app stores. אז הוא עכשיו עובר על הסדר המדויק של הדברים שכך זה צריך להתבצע, סדר הדברים. אז דבר הראשון, זה האפליקציה חייבת להופיע בשתי החנויות, גם של אפל וגם של אנדרואיד. Okay. Because the second thing we can do is then we can push out our marketing campaign. It does not... אחרי זה, אחרי שהאפליקציה נמצאת בשתי החנויות, אנחנו יכולים לדחוף את הקמפיין השיווקי. not make sense to push out a marketing campaign to hundreds of thousands of people, and the first thing they do is go and try and download an app. זה לא הגיוני לעשות קמפיין שיווקי, בליץ שיווקי, על אפליקציה, ואז הדבר הראשון שהם יעשו, הם ילכו לחנות האפליקציות והם לא יוכלו להוריד את האפליקציה. Which is not in the app store. All right, so we need the app in the app store. We can then hit our marketing campaign, and then we can list the token. You know what? We could list the token. הדבר השלישי זה ההנפקה של המטבע. אז אחרי שהאפליקציה נמצאת בחנויות, ויצאנו עם הבליץ, עם הקמפיין השיווקי, אז אפשר להנפיק את המטבע. Before the marketing campaign, but nobody will know about it. We could list the token before the app is in the app store, but hey, we want to be a company that actually delivers before we give promises. So let me give you an update about where we are right now. אז הוא לא רוצה להיות במצב שהוא משדר דבר אחד, אבל דבר אחר קורה. ולכן הוא חייב לעשות, הם חייבים לעשות את הדברים לפי הסדר המדויק, הוא עכשיו ייתן לנו עדכון על המצב שבו החברה נמצאת כיום. And part of this sequence that's so important to us is because of where Albert and I sat before we even brought this message to the world. Albert and I refused to get involved in a project where people could get hurt financially. אז חלק מהסיבה שצריך גם להקפיד על זה, זה גם מהמקום של אלברט ואני מגיעים אליו. כשאלברט ואני נפגשנו והתחלנו לעבוד על הפרויקט הזה, אנחנו ידענו שאנחנו לא נעבוד ולא נעשה פרויקט במקום שבו אנשים יכולים להיפגע פיננסית. All right, and we refuse to get involved in a project where people could be taken advantage of. אנחנו מסרבים להיות בפרויקט שבו אנשים ינוצלו לרעה. And we will never compromise on that. ואנחנו לעולם לא נתפשר על זה. That means that you get frustrated and some things are a little bit later and a little bit more delayed, so be it, because we will not bend on our values and our principles of people getting hurt and people getting taken advantage of. תראו, אם זה אומר שאתם צריכים להמתין קצת יותר עד שהדברים יקרו, אז זה מה שיהיה, מכיוון שאנחנו לא נתפשר על הערכים שלנו ועל העקרונות שלנו, אנחנו לא נסכים שיהיה פה ניצול לרעה של אנשים. Now, a lot of people are going to be talking about,
You know, why is your security and privacy any better or any different than these other companies? אז עכשיו אנשים יגידו, למה הבטחת מידע שלך יותר טובה משל חברות אחרות? And that's important, right? Cliff talked about the military grade encryption that we אז הנה קליף דיבר עכשיו על הרמת הבטחת מידע של ברמה מיליטריסטית. have. Now that's one level of trust that you need to have in a company if you're using a private messaging app. זה הרמה של אמון שצריך להיות למשתמשים שמשתמשים באפליקציית מסרונים מסוימת. You know, can people intercept your messages? No, they can't do that. But guess what? Most of the other apps out there that do have good quality encryption, yes, you can trust their encryption, but guess what? They have all of your messages, all of your images, all of your videos, all of your data. Now you need to trust that they're not going to misuse that information. Are they selling it? And most... אז יש הרבה חברות ששומרות על המידע, אכן הן שומרות, אבל מה הן עושות עם זה? האם הן שומרות את זה לעצמם? הן מוחקות את זה? מה המודל העסקי שלהם? Most of them are selling that information because רובם בעצם מוכרים את המידע עלינו. נכון שהמידע מאובטח, אבל הם שומרים אותו. that's their business model. זה בעצם, זה החלק מהמודל העסקי שלהם, על זה הם מרוויחים כסף. Do not take your information. We don't have the ability to look. בפאנק פנדה אנחנו לא לוקחים את המידע עליכם, אין לנו את האפשרות אפילו לקחת את המידע עליכם. Look at your messages, to look at your images, to look at your video. אין לנו את האפשרות לראות את הטקסטים שלכם, את התמונות שלכם, את הסרטונים שלכם. To listen in your conversation. להקשיב לשיחות שלכם. We don't need that ability because that's not our business model. אנחנו לא צריכים את זה מכיוון שזה לא חלק מהמודל העסקי שלנו. We don't need that information to make money. אנחנו לא צריכים את המידע הזה בשביל להרוויח כסף. All right, so it's not just about the encryption, it's about the company itself. What are they doing with your information? אז כאמור, זה לא רק לגבי הבטחת המידע, זה גם מה החברה הזאת עושה, מה הם עושים עם המידע שהם מאבטחים. And what if they actually get hacked and then people can take the information and then it's out there in the world? ומה קורה אם בעצם יש איזושהי פריצה לאחת מהאפליקציות האלה, ומישהו מההאקרים האלה יכול להיכנס ולקחת את המידע מאחד המערכות מסרונים שאנחנו מכירים? All right, so let me give you an update on where we are with the app. I spoke to our techs today. The app is in the Google Play Store. In the last 24 hours, we've had 58,000 people actively download and use the app. אז נכון לאתמול בערב, האפליקציה נמצאת באמת עבור אנדרואיד בחנות גוגל, ו-58,000 איש כבר הורידו את האפליקציה. All right. Now we had an issue with people who were trying to sign in or sign up for the Android version of the app. And that issue was because Firebase, which is who Google works with to sync the contacts in your phone, we had whitelisted the app in 3 countries, the USA, Canada, and India. So anybody outside of those countries who was trying to sign in or sign up was experiencing OTP issues or come. אוקיי, כל בן אדם שלא גר בהודו, בקנדה או בארצות הברית, הם היו צריכים לעשות white listing, שוב להכניס מחדש את המספר טלפון שלו, בגלל איזשהו הבטחה שיש למערכת של גוגל עם האפליקציות. Coming up with a message to saying that your device has been blocked. That has since been rectified. We've now whitelisted the app in 177 countries. אז זה טופל, ועכשיו הם עשו מה שנקרא white listing לאפליקציה במעל 177 מדינות. So that is no longer an issue. Out of those 177 countries, we already in the last 24 hours have people in 60 countries who have אז ב-24 שעות האחרונות, מתוך 177 המדינות האלה, כבר מ-60 מדינות הורידו את האפליקציה. downloaded and are effectively using the new app on the Android version.
We have full Google Analytics. We can see exactly what's happening with the app. And as far as אז יש להם גוגל אנליטיקס מנטר את התנועות של האפליקציה, והוא יכול לראות כמה אנשים מורידים באיזה מקומות בעולם. user success. One thing that will take some time is the PPM token balance in the wallet. מה שיקח קצת זמן זה היתרה בארנק של האפליקציה של הסימונים. All right, so that will take a number of days to sync. ייקח קצת זמן, כמה ימים לסנכרן את זה. Because you'll have your original balance that was in the beta app. You'll also have additional tokens you've been earning every 30 minutes. כי יש לכם את היתרה המקורית שהייתה לכם באפליקציה של הבטא, ועוד הסימונים שהצטברו במשך הזמן שהאפליקציה לא הייתה פעילה, כל 30 דקות. During this transitionary period, so that will take a few days for that wallet to sync up. On top of אז הסינכרון, תהליך הסינכרון הזה פשוט ייקח מספר ימים עד שזה יגיע למספר האמיתי. that, with the new app, we have disabled the unstake button, and that unstake button in the wallet will remain disabled until the token is listed on the PancakeSwap, so that there can't be any issues with people by mistake unstaking their tokens and then missing rewards for the next 48. אוקיי, אז הם לחצו על unstake. בקיצור, לא ללחוץ על הכפתור הזה, הוא לא רוצה שייצא מצב שבו אנשים מאבדים הסימונים לקראת ההנפקה, כי הם לחצו על זה בטעות. Hours. The iOS has been fully approved. We've submitted the final version that were being requested 4 or 5 days ago. אז לגבי האפליקציה באפל, זה אושר באופן כללי. אנחנו הגשנו את כל מה שהם רצו כבר לפני 4-5 ימים. We actually thought it might have even been in the Apple Store by the time we did this call. האמת שחשבנו שזה כבר יופיע בזמן השיחה הזאת בחנויות אפל. The techs estimate that because it's not there, within the next 24 hours we should see it, but that's... אז אנשי הפיתוח צופים שב-24 שעות הקרובות זה אולי יהיה כבר זמין. Not something we can control. אין לנו שליטה בזה. So what we've decided to do, and I'm just going to push up the PowerPoint to close out the presentation to tell you the roadmap going forward. אז מה שנעשה, אני פשוט עכשיו אראה לכם את התוכנית להמשך, ונסגור את המפגש. Over the coming days and coming weeks, we've decided that the marketing blitz is going to kick off on Monday, the 25th of April, which is next. אז הקמפיין השיווקי יחל ב-25 לאפריל. Next Monday, and we will do a solid 2 weeks of marketing campaign to create the awareness around the PPM token, so that when we do list on Pancake, that there are people sitting there slobbering at the mouth. המטרה של הקמפיין השיווקי זה ליצור מומנטום וציפייה לקראת ההנפקה. אנחנו רוצים שיהיה הרבה באז בקהילת הקריפטו, ושאנשים ירצו להתנפל ולרכוש מטבעות בקהילה. אז זה יהיה שבועיים מאוד מאוד אינטנסיביים בתוך עולם הקריפטו. Just waiting to buy this token which is backed by this incredible community. We'll do 2 weeks of marketing, and we will list the token on Saturday, the 14th of May, USA time. אנחנו נצא להנפקה ב-14 למאי, זה יוצא יום שבת. תזכרו, הבורסה של הקריפטו עובדת 24/7. זה לא כמו בורסאות של מניות שהם עובדים לפי ימי עבודה רגילים שגרתיים. So the countdown is on. We're going to put a live countdown on the website, the Punk Panda Farm, and you'll... אנחנו נשים שעון כאילו שהולך אחורה עד לזמן ההנפקה, כדי ליצור שוב את ההתרגשות הזאת לקראת. Be able to see the countdown to listing. So the countdown is on. The contract address will not be given until we list the token.
החוזה לא יינתן, יש איזשהו חוזה בהנפקה, לא יינתן עד להנפקה עצמה, והמטרות שה-PPM יהיה קודם כל שהפנדה בשלב הבנטלי יעבוד באופן מלא, ושהפנדה 11 זה אפליקציית המשחקים, הפנטזיה, משחקי ספורט ואימורים, יעבוד באופן מלא, לא דיברו על זה היום במפגש, ושיווצר באז כללי בעולם הקריפטו, בקהילות הקריפטו בעולם, לקראת הנפקת המטבע. And we will be listing this token with a fully functional Panda app 2.0 in the Google Play Store, in the iOS Store, working, and we'll go back to growing at 5,000, 6,000, 10,000 people a day like we were before we shut down the Panda app prior to this transition. אז בעצם השאיפה היא לחזור למצב שבו אנחנו בעצם נגיע להרשמות של 5,000, 6,000 איש ביום באפליקציית המסרונים. And of course, we'll then turn our jets and our guns onto the Panda 11 sports fantasy app, because we know that's going to be a huge utility case for people to use these tokens while we're waiting for our other services to come through, like the Panda Me and also the Panda Post. So with that, I'm going to round it out. Albert, I might throw back to you as the CEO for any closing remarks. Thank you to everybody. אז זה כאמור יהיה בסיס טוב להמשך האפליקציות האחרות שמחכות לנו, האפליקציה של הזום ושהאפליקציית פוסט להעברת מסמכים ועוד תוכניות רבות אחרות. For your patience, I could not be more excited, and we are so close to switching this baby onto full jets that if you sneeze, you'll knock us over the edge. So Albert, over to you to close out, sir. אז הוא מעביר את זה לאלברט, הוא רוצה להודות לכולם. Thank you. Ladies and gentlemen, I just want to sit here and I just want to pinch myself. Because if you would have told me on June 27th, when we were just looking at this on paper, that this is where we would be on April 20th, I would have taken every single day of the week and twice on Sundays and 3 times on Monday. We've come a long way since this idea was just a concept. And like Marcus said, we're not going to sacrifice values to take shortcuts just to make a few people happy. And חבר'ה, אני ממש מרוגש להיות פה, אומר אלברט, אני לא יכול להאמין שב-27 ליוני הם ישבו והסתכלו על התוכנית הזאת על הנייר, ואנחנו נמצאים פה היום. I've always asked people to do this. When you're evaluating a project and it's a crypto project, take the crypto out of it. And if the crypto is taken out of it and you can replace it with fiat. הוא אומר, הוא תמיד מציע לאנשים, כשאתם מסתכלים על בוחנים פרויקט, תוציאו את הקריפטו מחוץ לזה, תבחנו אותו כפרויקט בפני עצמו, בלי הקריפטו. That business model makes sense. You've probably stumbled into a very good crypto project because you're not being based upon the token price going up to actually create a profit for yourself. Well, when you ask yourself that question about Punk Panda, you can obviously see that our business model is to generate real revenue with real products that people use every day. אז כשאנחנו מסתכלים על הפרויקט של פנדה, יש פה מוצרים אמיתיים בשביל לייצר רווחים אמיתיים באמצעות מוצרים שאנשים משתמשים בהם כל יום. We're also very non-threatening, as Craig had mentioned, we're very non-threatening to all the other broken MLM companies out there that are looking. אנחנו גם לא מאיימים בכלל עבור, לעומת כל הפרויקטים האחרים של השיווק רשתי שנמצאים שם בחוץ. You know, due to pandemics and due to just bad decisions and things like that, that we're an extra add-on for them and a benefit for them. So we have many people. ההפך, אנחנו בעצם כלי עבודה מצוין עבור כל החברות הללו. People lined up as soon as this version 2. And I would highly recommend everybody go out there as soon as we hit the iOS and just
just flood your organization with as many people as you can, because if you don't, somebody else is going to grab them. The other reason... הוא אומר, ברגע שהאפליקציית מסרונים גם באפל תהיה, פשוט תציפו את כל הרשת אנשי קשר שלכם באפליקציה הזו, כי אם אתם לא תשתפו אותם, מישהו אחר ישתף אותם, כי זה יהפוך לוויראלי מאוד מהר, זה ירוץ כמו אש בשדה קוצים. Isn't that I want to pinch myself? It's no longer a theory. We have a business model that's completely different than all the other messaging apps, so I won't cover that. But the other thing that we wanted to achieve... זה כבר לא תיאוריה שהאפליקציה שלנו היא הרבה יותר טובה מכל אפליקציית מסרונים אחרת. זהו, זה עובד. Is to give a kid in Nigeria a smartphone. To give... מה שאנחנו רוצים להשיג זה לתת לילד בניגריה טלפון חכם. A mother in India, a mother of three, single in India, a smartphone. לתת לאמא חד-הורית בהודו, אמא ל3 ילדים, טלפון. And for them to be able to go out and never invest one penny and to be able to create generational wealth that would change the future of all their families. ושלעולם לא יצטרכו להשקיע $1 ועדיין יוכלו לייצר עבורם שפע ומורשת ושושלת לדורי דורות של הצלחה וביטחון פיננסי. We've done it. It's no longer a theory. And for that, I will always stand here very proud that Marcus is my partner. Our values line up very well. He covers my weaknesses. He has no weaknesses, so I have nothing to cover for him. And to think of all these great partners, I mean, we have so much appreciation that Jedi Josh is doing the Punk Panda Farm for us, that Craig and his association with Crypto.com and the things that might be coming out here very soon with that, which would just take away from this phone call how exciting it's been. And to have the likes of Cliff, who's been a master trainer for so many different companies, to have all these people on board, the likes of Frank and Pete and TW, it's just, it's mind-blowing. זה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש ומרגש אותי ממש, שיש לנו רשימה כזאת מדהימה של אנשי מפתח, אנשים מקצוענים לעילה ולעילה בתחומים שלהם בעולם של הקריפטו. Probably in the network marketing categories, whether it's crypto or products, you've heard me say this before, we probably have 20 of the top 100 people in the world. בפרויקט שלנו יש כנראה סביבות 20 אנשים שהם אנשי מפתח בולטים מתוך קבוצה של בערך 120 אנשים בולטים ומובילים בכל עולם הקריפטו בעולם. World, and they are ready to set this on fire. So with that, we've run long enough. והם כל כך נרגשים ופשוט רוצים רק לשתף ולשתף ולשתף, והם באמת מלאי תשוקה לגבי הפרויקט הזה. Love everybody. This is probably the greatest community that's ever been put together. I hope you find that. If not, then we're not the right community for you. Have a wonderful day. Have a wonderful evening wherever you are in the world. Thank you very much. Thank you for all your support. מודה לכולם על התמיכה, ותודה רבה לכולם, ואנחנו אחלה קהילה. Marcus, kick it back to you. Fantastic. Thanks, Albert. We're just going to open up the lines. Everyone can say good night. And from anywhere, wherever you are in the Punk Panda world, thanks to all the speakers. Thanks for everybody to coming on. And literally in the next couple of days, you're going to start to see the app coming out. You're going to use it, share it, and own it. Thanks very much. Panda out. אז כאמור, באמת תודה ומתרגש, וזאת ההזדמנות שכולם כבר נפרדו וסיימו את המפגש. אז גם אני כאן נסיים כרגע את ההקלטה.